לטובת אלה שעדיין עומדות, אז אני אתחיל לספר לכם סיפור על ההבדל בין גברים ונשים, לא מתוכנן, אבל ראיתי את המהומה. לפני כמה שנים הבורסה עשתה יום האישה. והגברים כעסו והם ביקשו שיהיה גם יום הגבר, השבוע אחרי זה היה יום הגבר, אז הייתי משנה למנכ"ל. יום האישה, אני חושבת שלקח שעה עד שהצליחו להשתיק את כולן יושבות ואוכלות ומדברות ומפגשות, וסוף סוף המנכ"ל דאז סם רונפלד הצליח להגיד כמה מילות ברכה, וזה היה בסביבות 10 בבוקר, ואחר כך הייתה הרצאה. שבוע אחרי זה היה יום הגבר, יום לגבר, ואני הייתי צריכה הפעם אני לשאת מילות ברכה, אז אני נסעתי לאיתי באבן גבירון, מקבלת טלפון היסטרי מאורנה, ואומרת לי, תבואי מהר. הם כבר מחכים לך. היה אולי 9:20 או משהו כזה. נכנסתי לאולם הזה, יושבים פה הגברים של הבורסה בשקט. לא מדברים אחד עם השני, ומחכים שמישהו יבוא לדבר. שמישהו היה צריך הוכחה. עכשיו, צריכים נשים, אבל צריך נשים טובות. אני חשבתי, עוד לפני הרבה שנים גילה לי מישהו את הסוד, היום הוא מכחיש, הוא אמר לי את זה, שכדי לקבל אישה לתפקיד, הוא תמיד ייקח אישה רק אם היא הרבה יותר טובה מהגבר שהוא מתחבר. אז זה היה לפני 35 שנים, וחשבתי שזה השתנה, וגיליתי יום אחד שזה כנראה עדיין לא השתנה. כך שחשוב שני דברים. אחד, שההצעות יהיו הגיוניות כאלה שאפשר להביא בסוף לזה שדירקטוריונים לא יצטרכו לעשות חשבון כמה נשים וכמה גברים יש. והדבר השני, וגם הוא מסיפור של, אני יודעת אותו באופן אישי, כי לפני הרבה שנים פנתה אליי מישהי ואמרה שהיא ראתה שהתפנה תפקיד בדירקטוריון אחד מהבנקים, והייתה מאוד רוצה להיות בדירקטוריון, איך אני יכולה לעזור לה. עכשיו זה האדם הכי לא מתאים להיות בדירקטוריון בנק, בלי רקע בנקאות, בלי רקע בניהול, זאת אומרת, לא היה לה שום דבר למכור, פרט לעובדה שזה אישה. ומזה גם צריך להיזהר. זאת אומרת, לא להגיע למצב שעכשיו מכניסים רק בגלל שנשים ואין מספיק, או שכל אישה לא ראויה חושבת שהיא מתאימה לזה. אני רוצה להזמין לבמה את יפעת זמיר, מנכ"לית אגודת כן, להמשיך לנהל את היום הזה. תודה רבה אסתר באמת על דברי הברכה, וזו הזדמנות גם לומר תודה על הרוח הנדיב שאת מעניקה לכנס נשים סביב שולחן הדירקטוריון. נדמה לי שאנחנו נוכל לחדש לך קצת משהו במהלך אחר הצהריים, אז נדמה לי. אבל לפני שאני מזמינה את סגנית השר גילה גמליאל שחייבת לטוס, אז אנחנו נתחיל איתה. אני חייבת להודות גם לשותפים שלנו בעריכת והפקת הכנס הזה, ללהב, הפקולטה לניהול באוניברסיטת תל אביב, ליידי גלובס, יוזמת הכנס איילת ורבין, חברות הוועד מנהל בעמותת כוח נשים. חברות יקרות, אני רוצה באמת להזמין לבמה את סגנית השר לענייני ככה, צעירים, סטודנטים ונשים. גילה גמליאל, בבקשה. אני רואה באופן אישי בכנס הזה חשיבות רבה, בעצם העלאת הנושא לסדר היום, נושא של ייצוג אנשים סביב שולחן הדירקטוריון. ייצוג אנשים במוקדי הכוח וההשפעה בחברה הישראלית התחזק אמנם בשנים האחרונות, אך עדיין קיים חוסר שוויון במספר תחומים הדורש תיקון משמעותי. בבדיקה שנערכה בכ-750 חברות ציבוריות נמצא כי מתוך 4,704 דירקטורים יש רק 742 דירקטוריות המהוות רק 16% בלבד. מהיכרותי האישית, נשים מוכשרות רבות מביאות עימן ערך מוסף יוצא דופן, איזון, ראייה מרחבית ושונה ובעיקר אחריות ציבורית. מחקרים כלכליים שונים, כמו של ארגון קטליסט, מוכיחים כי תרומתן של נשים בתפקידים בכירים ניכרת בתוצאות העסקיות, וחברות שבהן היה ייצוג נשי גדול יותר בתפקידים בכירים השיגו באופן משמעותי תוצאות עסקיות טובות יותר מחברות בהן היה ייצוג נשי נמוך. בימים אלו אני מקדמת ביוזמה ברוכה של רואת חשבון איריס שטרק ועמותת כן הצעת החלטה ממשלתית וחקיקה ממשלתית אשר תגדיר באופן מפורש את חובת הייצוג ההולם לנשים בחברות הציבוריות. ולצערי אין מנוס
מהתערבות ממשלתית שתבטיח שוויון הזדמנויות מהותי ומשמעותי לנשים בעמדות מפתח בניהול. הנחיתי את הרשות לקידום מעמד האישה לצאת בקמפיין אשר יקרא לכל הנשים האקדמאיות בישראל לשלוח קורות חיים ולהירשם למאגר הדירקטוריות. אני רואה בעשייה זו מהלך מחולל מפנה אשר ייצור את האיזון והתיקון הראוי. ברצוני לאחל לכולכן כנס מעניין, פורה ומעמיק, בהמשך עשייה ושיתוף פעולה למען חברה צודקת יותר. אני רוצה כעת להזמין את השותף הבא שלנו, מר אודי אהרוני, מנכ"ל להב. בלהב חל לנו גידול משמעותי מאוד בכמות האנשים שלומדים בקורס דירקטורים, אבל אחוז הנשים בהם נשאר קבוע על 33%. זאת אומרת, הגידול נשים היה צמוד לגידול בקורסים עצמם, ואנחנו לא יודעים ממה זה נובע, אבל המאגר כל הזמן גדל, אז עדיין אכן יש הרבה מאוד נשים שלומדות את זה, ואם הן לומדות את זה, הן כנראה גם מוכשרות לעשות את זה. ולכן ברגע שאתה ממנה נשים מתוך כישוריהן ולא מתוך נשיותם, בדרך כלל הערכה אליהם מניסיוני ומניסיון חברות שאני מסתובב בהן הרבה יותר גבוהה. ולכן אני קורא לכן לחשוב על דרכים לחינוך השוק התאגידי, לחינוך השוק הניהולי, כיצד בעצם נשים יוכלו להשתלב בו יותר, מעבר לאותם חוקים שיכולים להיות רק טריגר ראשון, אבל אם הוא יתחיל שמה, זה יכול להיות ששכרו יצא בהפסדו. אני מאחל לכולם כנס נעים, תודה רבה. בכנס הזה אנחנו ננסה, אולי בפעם הראשונה בישראל, לתת מענה להיבטים מסוימים. אנחנו לא מבטיחות לתת תשובות על הכל, כי אין ספק שהיום והנתונים שיוצגו בו יוכיחו זאת, אנחנו לא שם. מעבר לכל ספק. לנו בעמותת כן ברור שהדרך לקדם את השינוי הזה הוא רק כאשר תהיינה 51% נשים כפי שהן באוכלוסייה בכל אותם מוקדי קבלת החלטות. אני מזמינה אתכן להצטרף לנו לכוח נשים, כי המהפכה היא כבר כאן. אנחנו יחד נוביל אותה למקום שראוי לכם, ראוי לנו, לכולנו. אני רוצה להזמין סגנית יושבת ראש עמותת כוח נשים, אורית רישפי, בבקשה. אז באמת שמי אורית, לא כולם מכירות, יש לנו פה הרבה חברות. אורית רישפי, אני גם דירקטורית, גם מח"צית, יזמת, עסקית, חברתית, מנהלת, ראייה, אימא, בת, שכנה, משתדלת גם להיות חברה. וגם סגנית יושבת ראש בעמותת כן. את כל המינויים שלי, העסקיים, קיבלתי מגברים. יש כאן היום דרישה מפורשת, loud and clear, בלי התנצלויות. אנחנו דורשות שוויון בייצוגיות, הן של גברים והן של נשים, בהנהלות החברות הציבוריות בישראל. זה הכל. אני רוצה כעת להזמין את הגברת עופרה שטראוס להרצאה בנושא שיפור ממשל התאגידי בחברות ציבוריות. עופרה, בבקשה. לא חשבתי שאני באה להיות ראש ממשלה, או שאני באה לנהל איזה מין ממלכה. כולם, פימקי, שוקולד, באמת. ושיאכלו כמה שיותר. יש שורה עליונה זה מחירות, והשורה התחתונה זה רווח, מקסימום הפסד זה רע, רווח זה מצוין. אגב, אנחנו בשלב שהנושא הזה של נשים הוא שייך לנשים, כפי שאנחנו רואים פה בחדר, אבל שהנושא של נשים יהפוך לנושא של כולם, ואנחנו נעשה אותו נושא של כולם בדרך שאנחנו מגדלות את הילדים שלנו, כי שם ההשפעה הראשונה, וזה לא פשוט לגדל נשים, או את הבנות שלנו, להיות הנשים האלה שהיום אנחנו רוצות שהן תהיינה חלק מהעולם הזה שנקרא העולם העסקי. אז בגלל שמעולם כל סדרת הדרישות שלנו שהיום מתחילה להתגבש ממה זה דירקטוריון והחשיבות שלו, זה מתחיל היום לקבל באמת את המקום המתאים לו. זה באמת כך שמשהו מאוד דרמטי קורה באמת בעולם הזה של ניהול קורפט, זאת דירקטוריונים. אבל העובדה היא שבאמת אנחנו מתחילים את הבוקר, או בוקר אחרי כל המשבר הזה, הוא עדיין רלוונטי גם אחרי העיתונים של היום בבוקר, שאנחנו מתחילים עם איזשהו סטייטמנט מאוד ברור, שאיבדנו את האמון של הציבור. התוצאות היא באמת שיש יותר רגולציה, אנחנו לא שונים, הדיון האם יותר נשים ושכר צריך לעשות את זה דרך רגולציה, אנחנו לא יוצאים דופן. בכל מקום שאנחנו הולכים, הנושא של רגולציה הוא אחד מהמכשירים.
אומרים שככל שתהיינה יותר נשים, תהיינה יותר נשים. זה לא בגלל שנשים בוחרות נשים, בגלל שהיום להיכנס לחדר שיש בו רק גברים, אני לפחות, ולא בגלל המשקפיים, זה פתאום נראה משהו לא בסדר. משהו, זה לא נכון, זה לא מתאים וזה לא נכון, ואנחנו נתחיל להרגיש את זה.